חג שמח. חג שמח, לחיים. לחיים. את יודעת, עכשיו בחג האסיף, ערב סוכות. כן. לכבוד החג הזה ביקשתי ממך לשיר, שיר שלך שאני מאוהב בו כבר שנים, שנקרא מעיין הזוהר. יש פה שורה שאומרת, בואי אליי עוד פעם, אל תתני לי להישאר צמא. אכן. וצמא הוא בעיניי התחושה העמוקה ביותר כחקלאי, התחושה העמוקה ביותר של חג האסיף. כן. שאתה יודע שאתה רגע לפני שהכוס מסתיימת. שסוף, אתה יודע, התאנים האחרונות, הרימונים האחרונים, החיטה כבר נקצרה ועכשיו זה עובד רק על תקווה. וזה מזכיר לי סיפור על רבי ישראל מרוז'ין. ואת יודעת, בחגי תשרי היה נהוג שהחסידים באים לבקר את הרבי. כן. והגיעו אליו כך בערב ראש שנה, רק ביקשו ממנו איזה וורט, שייתן להם איזה דבר תורה לדרך, ואמר להם, תשמעו, מה שרציתי להגיד לכם, זה בחייכם, תתפללו בזמן. תגיעו לתפילה בזמן, שחרית, שחרית, מנחה, מנחה, ערבית, ערבית. עכשיו, לחסיד, חצי מהסיבה שאתה נהיה חסיד, זה כדי שלא צריך להתפלל בזמן, שתוכל לקום מאוחר. וואלה, לא הייתי בטח, מודעת קרן, לזה. רוב העניין, זה העניין של הכוונות. התפילה לכשעצמה היא לא מספיקה, אתה צריך לבוא אליה מתוך התכוונות. וההתכוונות לא באה לפי שעון. היא לא לפי שעון. קצת כמו הופעות אולי, אני לא יודע, קצת כן, כמו לשיר כן. לפני קהל או להקליט, נכון? כן. הפרצוף שלהם משתומם, אז הרבי אומר, אני אספר לכם על זוג. זוג שהיה ביניהם רעות ושלום ואחווה. ומדוע? מפני שמדי היום היה חוזר הגבר הביתה מעמל יומו ב16:45, וב-5 בדיוק הייתה מניחה אשתו לפניו מרק שהוא התחם באותה טמפרטורה, באותה כלי, באותו מקום בשולחן, והוא היה אוכל ואומר תודה לאל, ברוך השם, איזה יופי שיש לי כזה מרק, ולא נשאר צמא. עד שיום אחד הוא הגיע ב16:45 וב-5 לא מגיע המרק. אומר הבעל, בוודאי השיגה אשתי היום חתיכה של עוף. עוף לוקח זמן ארוך יותר, אני אמתין. 5:15, 5:30, עדיין לא מגיע המרק. הוא אומר, בשר. חתיכה של בשר היא השיגה. אז אם בשר, אז באמת... שווה את המתנה. 5:45, 6:15 מגיע המרק. איזה מרק? אותו מרק. הגבר מתעצבן ואומר, מה זה? בשביל זה חיכיתי עד עכשיו, וכועס עליה והם רבים, והוא מגרש אותה. וגם הקדוש ברוך הוא. אתם לא מגישים לו מרק בשר, אתם מביאים כל יום את אותו מרק שועית, לפחות תבואו בזמן. וואלה, והתלמידים לוקחים את זה לליבם, יוצאים לדרך, ונוסעים בכרכרה, נוסעים בעגלה, כמו בכל סיפור חסידי, וביער, כמו בכל סיפור חסידי, מחכה זקן אחד, הוא מבקש טרמפ. והוא עולה לעגלה, הוא מתיישב בצד, והחסידים הוגים ומדברים, והוא שומע הזקן, ואז הוא אומר, סלחו לי שאני מתערב, את הרבי שלכם אני אינני מכיר, אבל מה שהוא אמר הוא שטויות. והם שטויות, הרבי שלנו, כן, בוודאי. נראה לכם שבני זוג מתגרשים בגלל שהמרק לא הגיע ב6, הם התגרשו מפני שלא הייתה ביניהם אהבה. לו היו אוהבים אחד את השני, לא היו מתגרשים. על שעה באיחור של מרק. שומעים זאת החסידים, וביום כיפור חוזרים אל הרבי. תראה, לא אנחנו, אבל היה איזה זקן שאמר כך וכך, ואומר להם הרבי, ידעו לכם שיש אנשים שבאים לעולם הזה רק כדי להגיד דבר אחד, והזקן הזה כבר לא איתנו. וזה הזכיר לי את השיר שלך מאוד, זה הזכיר לי את הכמיהה אל המעיין הזוהר. הרי הצמא של צמא, של צמא לך נפשי. של צמא לך נפשי הוא צמא רוחני, אבל שחווים אותו בעוצמות שאפשר לחוות רק צמא פיזי. והמעיין הזוהר? והמעיין הזוהר הוא אותה הבטחה של מימוש, שיש בו את כל האפשרויות ולכן אין בו גם אף אפשרות, כי הוא לא באמת בר... כי הוא רגע שאי אפשר לאחוז בו. הוא רגע שאי אפשר לאחוז בו. אתה אומר, זה רגע של סוף, זה רגע שבו אתה רואה את התאנה האחרונה נקטפת, אבל הרי כל הדבר הזה הוא דבר, הוא סרקולציה. אבל סוף המחזור מסמל גם מיד את תחילתו של מחזור חדש, נכון? כאילו... אני חושב שזו שאלה אמונית. הבנתי. האם סוף הוא התחלה? האם דבר שמסתיים, יש בך את הביטחון? אני חושב שבחקלאי האמונה הזו נטועה יותר. לא יודע איך זה אצל אומן. איך זה אצל אומנית שסיימה לכתוב? כל שיר הוא האחרון. הוא האחרון. האם המעיין שלי יחזור לנבוע, וככל שעוברות השנים זו לא תחושה שהיא נהיית קלה יותר, אני חושבת. אבל מצד שני, פתאום יש לך דילן, אתה יודע, ואתה אומר, אוקיי, יש תקווה. יש תקווה. אז אני שמח שאני עוד זוכה לשתות מהמעיין שלך כמה יום.
ואני רוצה לבשל משהו. סליחה. ונכין לנו איזה מאכל לסוכה. התקווה תנבע את המעיין. יאללה, אמן. בואי. לכבוד הסוכה ולכבוד האושפיזין. אנחנו נכין מין טרטטן כזו, איזו עוגה הפוכה במחבת שגם תיכנס לתנור. בטרטטן הקלאסי יש תפוחים וקרמל, אנחנו נוסיף גם קרישה וגבינה מלוכה ותמרים, ונאכל את זה אחר כך עם יוגורט, עם פלפל חריף, כי ככה אנחנו אוהבים. מוכנה? כן. לא תתרחק כל כך. לא? אוקיי. לא, תתקרבי שתשמעי את ה... וואי! לחיים, לחיים. חג שמח. חג שמח. כיוון שאני כבר יודע שאת בשלנית מנוסה, את תתחילי בלקלוף תפוחים. אוי, לא, אתה נותן לי את המלאכה הכי כאילו... מה? לא מתגמלת. מדוע לא? כי מה... כי זה לא יצא טוב. איך אתה רוצה שאני אקלוף? זה יצא נהדר. פשוט לקלוף להם את הקליפה. אוקיי. אני לא יודע, אין לי הוראות מדויקות יותר לתת לך. כל פעם שאנחנו נפגשים, אני מאזין מחדש למין דיסקוגרפיה כזו שלך. ואני אומר, איך זה יכול להיות שזאת אותה אישה? אני לא הכרתי אותך מגיל 20 או 17, מתי שהתחלת. יש איזה מהלך חיים כזה. ממש. ביצירה של כל אחד. שמשהו נגמר ומשהו מתחיל, או שזה המשכיות? יש שלב ראשוני שבו המעיין נובע, ואתה פשוט, כל מה שצריך לעשות זה לראות איך לא עוצרים את זה. החיים מספקים את החומרים שהם מספקים, לרוב זה חומרים לא תמיד פשוטים. לא תמיד פשוטים. אבל בלעדיהם קצת קשה, בלעדיהם נכון? קצת קשה בגיל הזה, אבל יש איזשהו שלב שבו זה נהיה קשה. קשה יותר לכתוב שירים וצריך להתחיל לחשוב האם אני מוכנה לצאת מעצמי ולהגיד משהו גם על המקום שאני חיה בו, העולם שסביבי. למה זה הופך להיות קשה לכתוב שירים? כי אנחנו חווים פחות? כי החיים נהיים הכביסה והכלים והילדים? קודם כל גם. אני בדיוק עכשיו כותבת משהו חדש, ואני ממש מבינה שאני עכשיו נוכחת ברגע הזה שלי בחיים, אין לי איך להימנע מזה שהעיסוק שלי הוא במעבר הזה, בפרידה הזאת מהילדות שלי, אל תוך האימהות שהיא חוויה חדשה, אבל שיש בה גם מימד של פרידה. נכון, בשיר בני פרח כתבת איך אני... כן, אין לי איך לחזור לחדר הישן. כן, אף על פי שאת גרה באותו בית עם אותו חדר ישן. כן, יש לי, במקרה עכשיו החדר הזה הוא המטבח דרך אגב. של אותו בית שגדלת בו, אבל אי אפשר לחזור אליו. אי אפשר לחזור. אני נורא עסוק בזה עכשיו במהלך החודש הזה, במהלך תשרי. יש את העניין של המחזוריות, שהטבע כולו עוטף אותנו בזה שאני מפסיק רגע, אבל תכף אני מתחיל מחדש. כן. ואז אתה חושב על החיים של עצמך, אתה חושב האם ניתן לקצוב, האם יש מועדים לחיים, האם באמת כל יום כיפורים, או כל ראש שנה, או כל סוכות, אנחנו חוזרים אל אותם הדברים, אבל לא, אי אפשר לחזור אל החדר אי אפשר לחזור, וגם השאלה אם אתה כל הזמן עסוק גם באי אפשרות לחזור או לא, כי אני מוצאת עצמי, מכיוון שאני בן אדם קצת נוסטלגי באיזשהו אופן, עוסקת בשאלה של למה הדלת נעולה, למה אי אפשר לחזור. אני לא רוצה שתפתחי את התמרים. אלא? אני רוצה שתחתכי אותם, תסתכלי, לחצי לרוחב. כן. יכולה על הקרש גם. אז מדוע אי אפשר לחזור? כי כן, אנחנו לא ילדים. כי הנערות והילדות אלה דברים שלא יחזרו. והתחושה הזאת שיש זמן, שיש שפע של זמן, שאפשר לתקן, שאפשר לעשות דברים... בגיל צעיר. בגיל צעיר, יש זמן. או להבין בדיעבד, להבין אז כמה הזמן יקר. לא חושבת שהבנתי בגיל 20 כמה זה יקר. אני זוכר שחכם דוד מנחם, פעם היינו ביחד בבית הכנסת של הרב פינטו ביסאווירה. הוא עמד שם על הבימה, והוא אמר שלאדם יש 4 שלבים. כשאתה ילד, אתה מקבל כדי לקבל. כשאתה תינוק, זאת אומרת, תינוק, אתה יודע, תן לי אוכל, תן לי. כשאתה ילד, אתה לומד לתת כדי לקבל. אתה יודע שאם תיתן משהו, אתה תקבל משהו. כשאתה מבוגר, אתה אמור לתת כדי לתת, נכון? כן. אבל הצדיק יודע שמה שצריך באמת, זה לדעת לקבל כדי לתת. אנחנו מתקשים לקבל. נכון. כי כשאתה נותן כל כך הרבה, אתה לא מצליח לקבל. זה קצת כן. הסיפור של השיר הזה, המעיין הזוהר? באיזשהו אופן כן. השיר הזה, זה שיר בהזמנה, ואני בדרך כלל לא כותבת שירים בהזמנה. אז ביקשו ממני לכתוב שיר. אני רוצה שתכתבי לי שיר על אהבה אסורה. אמרתי, אוקיי, זה תחום שאני
מבינה בו דבר או שניים. שמעתי עליו. וכתבתי את השיר הזה וקרה משהו, הכתיבה על תשוקה, על תשוקה כדבר שהוא בונה והורס בו זמנית. זאת אומרת... וזה לא רק תשוקה של גבר אל אישה. זה לא תשוקה, זה תשוקה באופן כללי. העניין. כן, כן. זה שאתה רוצה תנועה בחיים, זה שאתה צריך שהמעיין שלך ינבע. זה שאתה צריך שתהיה תנועה של אהבה, של געגועים, של אני מחכה למרק שועית הזה. לגמרי, איזשהם חיים שהם כמה סנטימטרים מעל פני האדמה, ולא כל הזמן בתוך האדמה. אין בעיניי מינון לדבר הזה. אני לא מכירה בדבר הזה של במידה. אי אפשר לשלוט בזה. שלא לומר, זה לא שולט בנו, זה לא אנחנו שולטים בזה, זה שולט בנו לגמרי. זה שולט בנו, ואני חושבת שהמידתיות היא אנטי תשוקה במובן מסוים. מה שאמרת עכשיו, אני חושב שהוא בסיס כל החשיבה היהודית לאורך כל הדורות. המתח המובנה בין מידה לבין חשק, בין הרצוי לבין הרצון, להיות במקום הטוב, הנכון, האמיתי, לבין מה שאנחנו מתאבים אליו, כן. הוא כל הדיסוננס הזה. בטח. והרגעים המדויקים האלה, שבהם אתה יכול להביא את החשק שלך למקום של הרצוי, שמתאווה כן. למידה. למידה. אז זה סוד שאני עוד לא, אתה יודע. זה המעיין? יכול להיות שכן. להיות במצב של מנוחה לא מתוך תרדמה. כן. אלא להיות במצב של מנוחה... מתוך שלווה. מתוך שלווה, עם התשוקה, עם החומרים המדשנים של החיים. צריך שזה יהיה קצת פרום וקצת לא ממושמע. וגם לא צפוי טיפה. ולא צפוי. אני חושב שזה הסיפור של העונות, את יודעת, כי הרי לכאורה לא היה בעיה לברוא את העולם הזה טרופי. כל השנה יורד גשם, את יודעת. זאת אומרת, היינו יכולים לחיות במין עולם כזה שכל חודש מבשילים הפירות. כן. ושכל הזמן החיטה צומחת. לא היינו צריכים את הדבר הזה, ליצור את המתח. כן. אבל אני חושב שבלי המתח הזה, מחלחל אל הלב המובן מאליו. נכון. אבל העונה הזו, לעונה של הסיף, איכשהו היא נוצרה באופן כזה שהטבע משאיר בפתח. אתה יודעת, הוא סוגר כן. דלת, אבל פותח חלון. כן. כך למשל, את יודעת, התפוחים המתוקים של הקיץ כבר נגמרים, אבל זו עונת הגדיד של התמרים, נכון? ועוד מעט החורף והקרישות יהיו שמנות ואבות כאלה. כן. ואתה כל הזמן בציפייה, כן. אצלי זה בציפייה לצלחת הבאה, למנה הבאה. אז אנחנו נרכיב עכשיו את הטרטטן הזה, ותראי, זה מאוד מאוד כיף לעשות מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו. והדבר הראשון שאני עושה זה... מניח בחתיכה קטנה לא גדולה של חמאה. פיצית, ומה יש לומר? כן, ממש פיצית. מה שנקרא, רק בשביל לשמן טיפה. והדבר השני שאני עושה, זה אני מפזר בה סוכר. כיוון שהמתכון המקורי, בעצם מקרמלים בו את התפוחים. כן. אז אנחנו גם נקרמל עכשיו את הקרישה והתפוחים והתמרים. כן. אלא שהפעם אני גם אוסיף פלפל שחור. כיוון שאלה החיים. אלה החיים, חייבים פלפל שחור. את יודעת, ככל שאני חושב על חג האסיף, הלוא שלושת הרגלים, פסח, שבועות וסוכות, מתוך העולם הרוחני היהודי הוספנו להם את הנדודים במדבר ואת הישיבה בסוכות, שזה נפלא, מפני שזה רובד נוסף לרובד האינטואיטיבי של הטבע. כשאתה חוגג אסיף, מה אתה חוגג? אתה חוגג את העובדה שנגמר. כן. ומדוע אתה חוגג את זה? משום אתה אומר, אני חוגג את זה משום שאני יודע שזה יתחיל שוב. כן. האם מישהו יכול להודות באמת רק על זה שזה נגמר? את אמרת לי קודם שכל שיר שאת יוצרת הוא השיר האחרון. כן. ואם אחרי השיר האחרון את יכולה להגיד, זהו, תם תפקידי. זה מה שהיה לי לתת. תודה שזה היה. אני חושב זו משימה קשה מאין כמוה. קשה ביותר, קשה ביותר. אני מתחיל לסדר פה. וואי, איזה יופי. יש לי פה תפוחים. עכשיו אני אסדר ביניהם את הקרישות. תכף תראי איך לאט לאט זה מתמלא. בין לבין אני אשים את העיגולים האלה של התמרים. ודווקא אני משתדל את המקום הפנוי, את החלל הפנוי. לקרישה. למלא בקרישות. המרבה בקרישה. כן. משהו. קרישה זה, יש כזה משפט בטח שעוד לא המצאנו. יש בטוח, וצריך למצוא את ההמשך שלו. לא, בטוח יש משהו. תרגמנו את זה מצרפתית כרגע. יש איזה משפט כזה בצרפתית.
אם דיברנו על איך לייצר זרימה, איך גורמים למעיין להמשיך לנבוע. כן. אז זה קצת להציק לו, קצת לצבות כן, אותו, כן, נכון? כן, להניע וקצת זה לשים תהליך. פלפל שחור בסוכר וקרישה כן. עם התפוחים. בינתיים מפורר בטח. פה פטה, בשמחה, מלוכה, כי היה לנו וואו, חריף ומתוק, בדיוק. נפורר פה פטה למעלה. שלא יחסר איזה טעם. אני חושב שכל הטעמים כבר פה, וכדי להפוך את זה לטרטטן, מה שאני צריך זה אני צריך לקחת יריעה של בצק אלים, ומניח אותו כך, מעל, וואו. פשוט ככה, מכיוון שאני לא מחויב לאיש, אני פשוט דוחף את הצדדים. את כל הדבר הזה אני נושא מכאן, ומעביר על תנור שחיממתי מראש, תודה רבה, ל-250 מעלות, בערך 10 דקות או רבע שעה עד שהבצק יזהיב, כן. ואז אנחנו נהפוך אותו. אז בינתיים כשהטרטטן, המתוק, מלוח, חריף, חמוץ שלנו, נמצא בתנור, כן. תשקיע אותי מהמעיין הזוהר שלך, בשמחה. וכשתסיימי אני אאכיל אותך מהטרטטן המתוק שלי. זה דיל טוב. זה דיל מעולה. לגמרי. אף אחד לא אמר לי שככה זה יהיה. הדבר שהלב שלי יוצא אליו הוא הדבר שאסור לי לבקש. אף אחד לא אמר לי לחיים יש דרך אכזרית, לתת לך לשתות מים זוהרים ולהשאיר אותך צמא בקרקעית. לפעמים אני נזכר בעיניים ששמטו את הקרקע מתחתיי. זה מהיר כמו תאונה, מבט אחד ודי. לפעמים אני נזכר בימים שקטים כשהסתובבתי בעולם בעיניים עצומות. הייתי מישהו אחר, אבל מי הייתי אני לא זוכר. אליי עוד פעם, אל תתני לי להישאר צמא. בואי אליי עוד פעם, אל תתני לי להישאר צמא. בואי אליי עוד פעם, אל תתני לי להישאר צמא. בואי אליי עוד פעם, אל תתני לי להישאר צמא. כמה פעמים רציתי לדבר והמילים שלי קפאו כשהן פגשו את האוויר, כאילו מישהו אומר לי מוטב שתמשיך להסתיר את הדבר שהלב שלך יוצא אליו, את מה שלקחת בגנבה, כי יבש המעיין הזוהר ועכשיו אתה צמא. ברוך הבא. בואי אליי עוד פעם, אל תתני לי להישאר צמא. בואי אליי עוד פעם, אל תתני לי להישאר צמא. בואי אליי עוד פעם, אל תתני לי להישאר צמא. בואי אליי עוד פעם, אל תתני לי להישאר צמא. מספיק חדה לתאר כמה זה בוער. כשזה בוער אין מילה מספיק רק קל לתאר את השלווה המתוקה של הבשר כשאתה נכנס
למעיין הזוהר. בואי אליי עוד פעם, אל תתני לי להישאר צמא. בואי אליי עוד פעם, אל תתני לי להישאר צמא. בואי אליי עוד פעם, אל תתני לי להישאר צמא. בואי אליי עוד פעם, אל תתני לי להישאר צמא. אל תתני לי להישאר צמא. אל תתני לי להישאר צמא. אל תתני לי להישאר, אל תתני לי להישאר, אל תתני לי להישאר צמא. מוכנה? נולדתי מוכנה. תראי כמה זה יפה הדבר הזה. אני חושב שצריך לתת לזה איזה רגע של כבוד. חג שמח. חג שמח. תודה על המעיין שבינתיים ממשיך לפעול. תודה רבה על המעיין הזה ובכלל. וואו. שירה. זה שירה. וואו. פעם? 7 אבל.